אהלן, היום רציתי לדבר איתכם על הרגשות שלכם. אתם יודעים, באנו לפה לעולם הזה בשביל להרגיש, בשביל לחוות, בשביל זה הנשמה שלנו באה לפה, בשביל להרגיש כל רגש במלוא. העניין הוא שרובנו לא מרגישים, רובנו לא מרגישים בכלל, שום דבר. רוב האנשים סגרו את הרגשות שלהם, בטח את הרגשות האותנטיים שלהם, האמיתיים. ולמה זה בעצם קרה? הרי בתור ילדים הרגשנו כל הזמן, את כל הרגשות, הרגשנו שמחה, פחד, עצב, הכל היה בחוץ, כל הרגשות היו בחוץ. אבל בעצם למדנו מהחברה ומהסביבה שלא כל כך בטוח להרגיש, ושאולי לא כדאי להרגיש, ובטח אי אפשר ואין מקום להרגיש כל רגש בכל מקום ובכל זמן שאנחנו נמצאים בו. ובגלל זה למדנו להדחיק את הרגשות שלנו. למדנו להדחיק ואנחנו מדחיקים עוד רגש ועוד רגש, והרבה רגשות שאנחנו חווים במהלך היום, אנחנו מעדיפים לשים אותם בצד ולא להתמודד איתם. מתוך הפחד להתמסר אליהם ולהיות אנחנו בעצם, מי שאנחנו עד הסוף. אבל המצב הזה הוא לא מצב בריא, כי כשאנחנו מדחיקים ומדחיקים ומדחיקים, הגוף שלנו כולו נמצא בסטרס. עוד רגש ועוד רגש ועוד רגש מודחק מביאים אותנו למצב שבו אנחנו רגע לפני פיצוץ. הגוף שלנו הוא כלי לקיבול רגשות, ויש מספר רגשות מוגבל שהוא יכול להדחיק. וככל שאנחנו מדחיקים יותר ויותר רגשות בתוכנו, הגוף שלנו נמצא בסטרס, ובסופו של דבר הוא מתפוצץ, הוא לא יכול להכיל את זה. ואז אנחנו מפתחים דיכאון, או חרדה, או חוסר אנרגיה, עייפות, חוסר הגשמה, מחלה. הם פשוט מתפתחים והופכים להיות חלק מאיתנו, ברגע שאנחנו לא חווים רגש עד הסוף. מה שקורה בזמן שאנחנו מדחיקים רגש, אנחנו בעצם סוגרים את הנשימה. אם עכשיו נגיד עולה לי פחד נורא גדול, ואני עוצרת אותו בגוף, אני עוצרת את הנשימה. אם עכשיו עולה לי איזשהו כעס, ממש בא לי להוציא אותו, אבל אני שומרת אותו בפנים ולא מוציאה אותו כי לא נעים לי, או כי זה לא הזמן, או שנראה לי שזה לא מתאים, הנשימה שלי עוצרת אותו והוא מודחק. הוא מודחק בתוכי. וככל שאנחנו יותר ויותר מדחיקים את הרגשות האלה, כך אנחנו יותר ויותר על סף פיצוץ. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו פחות נהנים, כי אתם יודעים שאנחנו מדחיקים רגשות, אנחנו מדחיקים את כל מגוון הרגשות. גם את השמחה וגם את האושר וגם את ההתלהבות וגם את התשוקות שלנו, ואנחנו גם מדחיקים את הכעס והפחד והתסכול וגם את כל אלה. אנחנו מדחיקים גם את אלה וגם את אלה. ובעצם מה שהנשמה שלנו רוצה היא להרגיש, כמו ילדים שמלאים בכל מה שיש, בכל מגוון הרגשות. אז מה עושים בעצם כדי להרגיש? כדי להרגיש אנחנו צריכים בעצם להיות מודעים למה קורה בגוף שלנו בכל רגע. איזה רגש עולה לנו מכל סיטואציה? כשאנחנו נמצאים עם מישהו מסוים, איזה רגש הוא מעלה לנו? כשאנחנו הולכים ברחוב, איזה רגש עולה? וברגע שתפתחו את המודעות לדבר הזה, אתם תראו שבאמת בכל רגע יש רגש. בכל שנייה. בכל שנייה ביממה אנחנו מרגישים. והדרך להתחבר וחזרה לרגשות היא לאפשר לעצמנו להרגיש עד הסוף. מה זה אומר? אם עולה פחד נגיד נורא נורא גדול, אז לאפשר לעצמנו לפחד. לאפשר לעצמנו להתמסר עד הסוף לתוך הפחד, להיכנס לתוך הפחד, להרגיש אותו חזק בתוך הגוף. ברגע שתעשו את זה, הוא ישתחרר. אם אנחנו מרגישים כעס, אז לאפשר לעצמנו לכעוס. כן, לאפשר לעצמנו להיות בתוך הכעס. לאפשר לעצמנו להתחבר לתוכו עד הסוף. כמו שהיינו ילדים וכעסנו והתפוצצנו, ככה. ואז הוא ישתחרר. כשאנחנו מרגישים שמחה, אז לאפשר לעצמנו לשמוח באמת ולצחוק בקולי קולות ולהתפרק ולהתלהב מתוך השמחה הזאת. עם כל רגע שמגיע, לאפשר לעצמנו להתמסר לתוכו עד הסוף. אנחנו לא עושים את זה כי אנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים לראות טיפשים, אנחנו מפחדים שאין לזה מקום, אנחנו מפחדים מה יגידו ואיך יגידו על הרגש הזה שיצא פתאום לא במקום מתאים, אבל לא. ברגע שאנחנו מאפשרים לעצמנו להרגיש, להתרגש ולחוות את הרגשות עד הסוף, להתמסר אליהם, אז אנחנו באמת עוברים ריפוי. אז אנחנו באמת יכולים לחיות בהגשמה רגשית. בהגשמה עם כל מה שקורה סביבנו ועם כל הרגשות שלנו. ואנשים שמרגישים זה אנשים שיותר מחוברים לעצמם. זה אנשים שיותר מחוברים לנשמה שלהם, והנשמה שלהם יותר מאושרת ויותר חווה את עצמה. יותר חווה את עצמה עד הסוף. אני יודעת שזה נושא גדול, ואני יודעת שזה נושא שהרבה פעמים אנשים מתרחקים ממנו, מתוך המקום הזה שקשה להם להרגיש, אבל זה נושא חשוב, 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 חשוב מאוד. אז ביי בינתיים, ומחכה לתגובות והשאלות שלכם, אוהבת מאוד.